ואז מה העונש? ואז מה קורה? שכשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם לוקח דבר שהוא אפשרי, הפוך אותו למחויב, אבל אז אתה כל כולך מעול אלא רוצה להרגיש טוב, אז אתה מפחד שלא תרגיש רע. העניין הוא שבאמת עושים את זה עד הסוף. זה החוקיות של העולם. אתה אומר, אתה לוקח, אתה עושה, ככה זה החוקיות של העולם. ולכן זאת החוקיות, ולכן תסבול תמיד. זה לא משנה, זה לא משנה. אני רוצה שתבין את המנגנון. אז אני אומר, אם המנגנון עובד בצורה כזאת, לא, אתה עוד לא יודע מה זה. זה שתיבה. אני כבר תבין לו, דבר, הבנת אותו עד הסוף. לא, לא הבנתי עד הסוף. בסוף נבדוק ומגן לו את הלוי. אני אומר, אם זה מנגנון, אז זה לא קשור אליי. אתה מניח הנחות, לא פעם אתה מניח הנחות. מה אתה עושה עכשיו? אולי זה מנגנון וכן קשור אליך. אתה מבין בדיוק, עכשיו אתה עושה את אותו קטע. אתה לוקח משהו, אתה מפרש פירוש, ואתה אומר, לא, מה, אבל אם זה מנגנון, זה לא תלוי בי. אז מה? בדיוק עכשיו אתה עושה מה שאמרנו לא לעשות. ועכשיו אמרנו לא לעשות, אתה עושה את זה עכשיו. רוצה להגיד משהו לגבי הלמה? שנייה. רגע, מה הבנת על זה? אז אני עושה את זה. יש לך עניין עקרוני. אצלך, אתה מוכן להחליט שאתה לא אומר דברים לא נכונים? אתה עכשיו אמרת, הדבר לא נכון. למה צריך, למה אתה צריך משפטים לא נכונים? למה אתה אומר, אמרת, אבל אם זה מנגנון, זה לא תלוי בי. למה אמרת המשפט הזה? אני אגיד לך למה אמרתי, כי זה המנגנון. אתה מבין? זה המנגנון. המנגנון בטוח שזה ככה. שנינו יודעים שמי אתה בטוח שזה ככה, לא היית רוצה אחרת, אז גם לא הלכה בעיה. בסדר, אני... זה המנגנון שאני גם... זאת אומרת, המנגנון הוא שאני מדבר בצורה כזאת, ואני גם לא בטוח בזה. המנגנון הוא כזה שאני מדבר... אתה בטוח במה שאתה אומר עכשיו? תקשיב, מהצד שאין לך בחירה, בכל מקרה אנחנו לא משוחחים עכשיו. מהצד שיש לי בחירה. מהצד שיש לך בחירה, תפסיק לתרץ לי תירוצים, זה המנגנון. אתה בטוח שזה המנגנון? אולי זה המנגנון. אז למה אתה אומר המנגנון? אתה בטוח שזה נכון? מה אתה אומר אנחנו לומדים? אתה בטוח שזה נכון? אז למה אתה משתמש במילה מנגנון? כי אני רוצה להטעות אותך. אתה בטוח שזה נכון? אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. אתה בטוח שמה שאתה אומר זה נכון? לא מה אנחנו לומדים. מה אתה? תיקח אחריות. טוב. אתה בטוח 100% שמה שאתה אומר זה נכון? שיש מנגנון כזה? אתה בטוח 100%? לא. אז אל תגיד את זה. זה הכל. למה אתה אומר דברים שאתה לא בטוח בהם? תגיד, אני חושב... לא יודע, אל תגיד, לא אכפת לי מה תגיד. אל תגיד דבר שאתה לא בטוח בו. אני לא חושב. שנייה, אל תגיד לעצמך דבר שאתה... עכשיו, אין לי בעיה שגם תשאל אותי מה שאתה רוצה. כן. אבל לעצמך אל תחשוב שזה נכון אם אתה לא בטוח שזה נכון. מה? אני אומר לך, אני מתחייב לך, תעשה את זה, אתה סיימת את הכל, זה לא מסובך, אני מתחייב לך, אתה סיימת. למה, אם הוא אומר לעצמו שהוא מניע, רגע, שנייה, הוא. אני מרגיש שכשאני מדבר בכלל איתך, לא משנה, אפילו שאני חושב לעצמי, אין לי חוויה שאני כרגע בוחר... עוד פעם, אתה בטוח בזה, אתה בטוח בזה. אמרתי שאני לא מרגיש כך, אני לא יודע אם אני בטוח, אני בטוח שזה מה שאני לא מרגיש כך. אולי אתה מרגיש, אתה לא יודע. אתה לא מרגיש שמרגיש. מה אויש? באויש הזה תלוי הכל. לא. אתה אומר, אל תהיה קטנוני, מה? אם היית חושב... כאילו מה, זה לא יכול... זה... תפסתי לקטן. אל תזרום, כאילו זרום, זרום. אבל החוויה ש... זה הקטע, זה הדבר שאתה כל כך בטוח בו, הוא זה שעוצר אותך. אז... זה החוויה שלי, אחרא. הוא רוצה להגיד משפט, תגיד משפט. אז יש לו נוסחה. אם אני לוקח את כל מה שאפשרי, ואני חושב שזה כאילו מחויב, אני בבעיה. זאת אומרת, אם אני רוצה, אני אומר, אני רוצה להרגיש טוב, זה כאילו מחויב שאני רוצה להרגיש טוב, ואז אני סובל. אבל אם אני, יש אפשרות שאני ארגיש טוב, יש אפשרות שאני ארגיש רע, אבל טוב בסדר. אפשרות שאני ארצה להרגיש טוב. אם זה רק אופציה. זה אופציה, זה אופציה של טוב, אופציה של כל תחושות, אבל ברגע שבחרתי להרגיש רע, ואני מרגיש טוב, אז אני אסבול. או הפוך, בחרתי, חייבתי שאני ארגיש טוב. אם אתה בטוח שרוצה להרגיש טוב, מוכרח שאני ארצה להרגיש טוב, בעצם אמרת, אסור לי להרגיש רע. יפה, ואם אני הופך את זה עכשיו. אני אומר, אני מוכרח להרגיש רע. זאת אומרת, מוכרח, הפוך, מוכרח להרגיש רע. אתה לא, אין דבר כזה מוכרח להרגיש רע, כי אם אתה רוצה את זה, זה לא רע. רע זה כשאתה לא רוצה, אין דבר כזה, אני רוצה להרגיש רע. כאן זה כבר לא רע. אז מה, זה עובד, כאילו רק על הטוב. למה על הטוב זה עובד והרע זה לא עובד? אם אני בוחר, כאילו... בן אדם אומר, אני רוצה לאכול. אם הוא אומר מוכרח שאני אוכל עכשיו, אז רע לו שאין עכשיו אוכל. גם טוב לו שיש עכשיו אוכל. טוב לו אם יש ורע לו אם אין. אבל אם הוא אומר רגע, זה שאני עכשיו רוצה לאכול, הקופצה, אני יכול לאכול גם אחר כך. אז אם יביאו לו אוכל עכשיו, הוא יהיה פחות שמח. אני רוצה לסליחה. תבינו. אני אסיים את המשפט. אני
אם בן אדם אומר, שנייה, אם בן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לאכול, עכשיו. אז אם עכשיו יהיה לו אוכל, הוא יהיה ממש שמח, ואם לא יהיה לו עכשיו אוכל, הוא יהיה עצוב. אבל אם הוא אומר, אני רוצה לאכול, אבל לא דחוף עכשיו. אז אם יהיה לו אוכל עכשיו, אז הוא שמח, אבל לא זה, כי לא רציתי עכשיו. אבל גם אם לא יהיה אוכל עכשיו, אז הוא לא עצוב שאין אוכל עכשיו. אז אני רוצה שנייה לעזור לשורש של השאלה שלי. יש מחויב ויש אפשרי. אם אני לוקח משהו שאפשרי ואני הופך אותו למחויב, נפרדתי מהאחדות, נפרדתי מהאחד. אם אתה הופך אותו למחויב באופן חלקי, מבחינתך, נכון. בסדר. אז זאת אומרת, אם קשיבו, כי בשלמות תהפוך אותו למחויב, נניח, אבל מה זה מחויב בכלל? זאת אומרת, אז אני יכול... נניח, מבחינתך זה נכון. בסדר, אז זאת אומרת שפה עליתי על איזשהו... הבנה מסוימת, שנייה, שמקדמת אותי. נכון. שאם אגב אני אומר, אני צריך סתם בדוגמה. אבל למה זה כלול במה שאמרתי לך בהתחלה? כי אם תמיד הייתי שואל, אולי ההפך הוא נכון, גם היית מגיע לזה. לא. למה? כי כל דבר שאתה בטוח בו. אבל אני מסביר לך למה גם אולי ההפך הוא נכון, זה מוביל לאותו מסקנה. כי אם כל דבר שאתה בטוח בו, אתה אומר אולי ההפך, אז זה מפרק לך את המחויבים. אז מה שהפך אפשרי מחויב, אז זה מחזיר אותך אחד אחורה. סתם לדוגמה, פעם, הייתי חושב, חשבתי, שכדי להרגיש טוב, סתם לדוגמה, כאילו אני צריך כסף, נכון? חשבת שמחויב, כדי אשתו מחויב. אבל היום, אני... זה אפשרי. לא, היום זה לא מחויב שלי. זה לא אומר שאם כאילו יהיה לי כסף, אני לא ארגיש טוב, אבל זה לא מחויב, אצלי, ברגע. כסף דבר טוב. נכון, זה אפשרי. זה אפשרי. נכון. ואז כאילו שחררתי, אני לא כאילו... אבל אם הביאו לך כסף, אתה גם פחות תשמח ממנו. נכון. כן. ולכן... זה הכל דבר. רגע. פה תתרכזו, תראו משהו, תתרכזו. אם הביאו לך כסף, ואתה לא באמת רוצה, אתה לא תלוי בו, אז אתה פחות תשמח ממנו, אבל תמיד יהיה לך את השקט הפנימי. אבל אני אומר, תהפוך את האפשרי למחויב. שכשהביאו לך כסף, תשמח ממנו, ובו זמנית יהיה לך את החווה של השקט הפנימי. בסוף, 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 אתה אמור לחוות שקט פנימי בזה שרע לך מזה שאין לך כסף. אמור לחוות אתה... אני יודע לעבוד. אני יודע, אני רק מסביר לך שבקצה האחרון המחויב והאפשרי מתחברים, ואז מה שאתה חווה בכלום, עכשיו בזה תחבר את החוויה הזאת לחוויה של הצמצום. רק רציתי של ההבהרה, שלא תחשבו שאנחנו עוד פעם בוחרים מהחוויות. בסוף אנחנו מחברים את שניהם. השאלה שלי, אם אני הולך לפי מה שאמרתי, כאילו שאני מפרק אצלי, שאני עושה את, כאילו, את המחויב, כאילו את האפשרי כמחויב, ואני הולך עם זה כמה רחוק שאני יכול. אתה אומר גם שאני אחר כך אעשה, כאילו, אני כאילו יחיד. בסוף אתה לא תבדיל ביניהם, מבחינתך, לא. מבחינתך לא לרצות שום דבר ולרצות הכל ולהרגיש רע, להרגיש אותו דבר. השאלה אם אני עובר על הציר הפוך, על הציר הזה הבנתי, בסדר? נגיד, אם אני אומר את כל מה שאפשרי, תעשה מחויב עכשיו. אתה יודע מה זה אומר בכלל? לא. זה אומר שמבחינתך מחויב שיהיה שולחן. בוא נגיד שולחן, אפשרי שולחן מחויב שיהיה או לא? תסתכלו, בוא נראה מה זה מחויב על אפשרי. מחויב שיהיה שולחן? לא, אפשר לשרוף אותו, אין שולחן, נכון? לא תסתכלו. מה מחויב שיהיה קיים? המציאות. תמיד קיים, תמיד משהו קיים. עכשיו, אם אני אומר לך, תהפוך את האפשרי למחויב, זאת אומרת שאתה בראש שלך אמור לחוות שאין שום אפשרות שלא יהיה שולחן. נכון. כמו שאין אפשרות שלא יהיה מציאות, ככה אין אפשרות שלא יהיה שולחן. זאת אומרת שמבחינתך אתה אמור להתייחס... עכשיו, מה זה אומר אבל? יכול להיות מקום שאין בו מציאות? יכול להיות זמן שאין בו מציאות? לא. אם אתה עושה השוואה לשולחן, יכול להיות מקום שאין בו שולחן? אם אנחנו רואים שהשולחן האפשרי הוא מחויב, אין אז זאת אומרת שיש בכל מקום שולחן. זאת אומרת שבכל זמן יש שולחן. אז מה קיבלנו? עוד פעם כלום. כי אם בכל מקום יש שולחן, ובכל זמן יש שולחן, אז יש רק שולחן. אם יש רק שולחן, אז עוד פעם אנחנו בכלום. אם אתה לוקח את האפשרי והופך אותה למחויב ושלמות, אז בעצם עוד פעם הגעת לכלום. כי אם מחויב שהוא יהיה קיים, אז רק הוא קיים, אז עוד פעם הגענו לאחד. אבל אז אתה על שניים, שזה גם שולחן וזה גם רק הוא קיים. קיים רק שולחן, זה צמצום מכמה הוא. אבל בוא לא, אבל אני לא רוצה שניכנס את זה עכשיו. לא רוצה שאני אכנס את זה עכשיו, אני רוצה, למרות שההיכנסות לזה היא טובה, כי כשאנחנו מנתחים דברים בצורה מופשטת, אחר כך אתה מנביש את זה על התהליכים, אתה מבין את זה. בוא נדבר עוד פעם, אני רוצה על הקטע של מה אתה רוצה. רציתי להגיד לה למה משהו. כששואלים למה, עוד איזה סוג של היבט,
השאלות של הלמה, יש כאילו ציר של זמן דמיוני נניח, וככל שאתה שואל יותר את הלמה, כאילו זה מחבר אותך יותר לרגע הזה. לרגע הזה, כאילו, השאלה עצמה, כאילו... לא, השאלה למה כרגע או למה קודם? לא, לא משנה, כרגע אתה שואל איזה למה. למה הוא יחזור לי אחורה בהיסטוריה? לא, לא, לא בהיסטוריה, אני אחלה אתה יושב, טק, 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 בסוף זה מגיע כי בכל כך שאתה... למה אתה יושב עכשיו? למה עכשיו אתה רוצה? לא, כי יכול להיות לך, למה אני יושב? כי אתמול מקמו אותי פה. לא משנה, אבל מה שלא יהיה בסופו של דבר, השאלה של הלמה, מה שלא תעשי, בסופו של דבר תחבר אותי. תלוי איך אתה שואל את הלמה. בסוף, גם אם בסוף אתה תצא מהזמן, לא, אתה בסוף, לא, אם אתה תלך עד הסוף אחורה, אז אתה בעצם תגיע למה שיש מחוץ לרגע. נכון. ומה היה לפני התחלת כל האירועים? את מה שמניע את הרגע של עכשיו. אוקיי, בוא נלך עוד פעם על הנושא. של מה אתה רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו תעצור. עכשיו תעצור. תעצור. רוצה להרגיש טוב, פירושו יש לי בעיה. נכון? פירושו אני כרגע לא מרגיש טוב. לא, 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 לא בהכרח. פירושו יש לי בעיה שאולי אני ארגיש לא טוב. בסדר? פירושו שיכול להיות שאני ארגיש לא טוב, זה בעיה. אתה רוצה להרגיש טוב? כן, מה הבעיה בזה? אז מה, מה אתה רוצה? רוצה להרגיש טוב? אז תרגיש טוב. אתה פוחד, לא להרגיש טוב. אז מה אתה רוצה? להרגיש טוב, אני לא מבין מה אתה שואל. אז אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב ואני לא מרגיש טוב. כן. אוקיי. עכשיו תחשוב. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, אני אסביר לכם את זה, אמרתי את זה קודם, אגיד את זה עוד פעם. פה אנחנו מנסים לצאת מההרגל המחשבתי. אתה מהיום שנולדת, היית רגיל לחשוב בצורה מסוימת. עכשיו פה, בוא תנסה לחשוב קצת אחרת. כאילו, אבל אתה כאילו אמור לנתק לרגע אחד את הרגילים שלך. אוקיי? עכשיו אני שואל אותך עוד פעם. עכשיו תקשיב. אני שואל אותך מה אתה רוצה, אבל אל תענה שום דבר שאתה לא בטוח באופן מוחלט שהוא נכון. זאת אומרת, עכשיו איך נדע אם הוא באופן מוחלט נכון או לא נכון? אם אולי תיאורטית יכול להיות שאתה טועה, אתה לא ענה תשובה. אתה לא ענה שום תשובה שתיאורטית יכול להיות שאתה טועה. בסדר? הבנת מה אמרתי עכשיו? אם תיאורטית, יכול להיות שאם אתה מסוגל לחשוב שאולי אתה טועה, אז אל תבוא נותן לי את התשובה הזאת, כי זה מה שאתה לא בטוח בה. בסדר? אם אני רוצה משהו שאני לא יודע אפילו מה, אני לא... תעצור, תעצור, רגע, תעצור. טוב, לא, רגע, רגע, אני אומר, איך תדע אם אתה בטוח או לא? אם אתה מסוגל לחשוב על משהו אחר, אז אומר שאתה לא בטוח שזה ככה. אוקיי. נכון. עכשיו, מה אתה רוצה? עכשיו תקשיב, אתה לא נותן לי שום תשובה שאתה לא בטוח באופן מוחלט שלא יכול להיות שהיא לא נכונה. זאת אומרת, אם תיאורטית יכול להיות שזה לא נכון, אתה לא נותן את התשובה. מה אתה רוצה? תחשוב, תחשוב על זה, תחשוב. יש מערכות. לא יכול להיות שאני רוצה משהו אחר? זאת אומרת, אין אופציה שאני רוצה משהו אחר. אתה נגיד שאתה הולך להקפיץ לי תשובה, תשאל לך, אולי לא נכון, אולי אני רוצה משהו אחר. אולי, אולי, אולי אני רק חושב שאני רוצה את זה ואני רוצה הפוך. אוקיי, תשאל אותי פעם. תקשיב, נגיד, אני שואל לך, מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. כן. יכול להיות, כשאתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב פירושו, מה אתה בעצם שולל? אני לא רוצה להרגיש רע. לא, אני רוצה להרגיש טוב. מה זה נקרא רוצה להרגיש טוב? מה זה לא? לא רוצה להרגיש רע. לפעמים רע. אה? לא רוצה להרגיש לפעמים רע. רוצה להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, שיש אופציה שתרצה להרגיש טוב, יש אופציה שתרצה להרגיש רע, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב. נכון? אם לא הייתה אופציה שתרצה להרגיש רע, עכשיו איך אני רוצה להרגיש טוב? לא, יש אני רוצה להרגיש רע, יש אני רוצה להרגיש טוב, ויש, אתה יודע, אני רוצה להרגיש טוב. לא, יש אופציה שאני מרגיש רע, לא... לא, יש... רגע, מה אתה עושה? אני אשאל אותך, מה אתה רוצה? יש אפשרות להרגיש רע. רגע, תעצור. אתה מתכוון שאתה לא מצליח לדמיין שאתה רוצה להרגיש רע. אין אפשרות כזאת. אוקיי, יש דבר כזה קוראים לו רע. כן. יש דבר כזה קוראים לו טוב. כן. יש דבר כזה קוראים לו רוצה. כן. אפילו, אתה מסכים לי שהרוצה נמצא מחו... יש טוב ורע. אתה יכול לראות... אני רוצה רע, אני רוצה טוב. אני רוצה עכשיו לסבול, אני רוצה עכשיו ליהנות. אני רוצה עכשיו לכאב, אני רוצה... כן. עכשיו שואל לך, מה אתה רוצה? טוב. אתה אומר לי, אני רוצה להרגיש טוב. כן. עכשיו, אולי אתה רוצה להרגיש רע? אתה יכול להיות
לשאול? כן, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. אתה אומר, מה אתה שואל אותי שאלות? אתה יכול עד מחר לשאול אותי שאלות. אבל תכלס, אני לא חווה את זה. מה זה אולי? למה שאני רוצה להרגיש רע? לא, למה? מה ההגיעה? אני אין אפשרות בכלל. לא, אני לא חווה את זה. אני שאמרתי שאתה חווה את זה? אז מה אתה שואל? אני שאלתי, האם יכול להיות תיאורטית במדע הבדיוני שאתה כל כך אכזרי שאתה רוצה להרגיש רע ואתה שכחת את זה מעצמך כדי שתוכל להרגיש רע? אז זה כבר לא אני רוצה. מה? אתה שמעת מה שאמרתי? כן. אז מה, מה, מה? האם זה יכול? זה כבר לא אני רוצה. יכול להיות. אחד המיליארד. אז זה כבר לא אני רוצה. גם אני רוצה להרגיש טוב לא יכול להיות. אולי, שאתה משוגע. גם אני רוצה להרגיש טוב לא יכול להיות שזה אתה רוצה. כי אם אני רוצה להרגיש טוב, למה אני בכלל רוצה? מה אמרת? אמרת, אם אני רוצה להרגיש רע, אז למה שמה... זה כבר לא אני, זה מישהו אחר רצה שאלה את זה. זה כבר לא אני. ככה אמרת. אז גם בטוב, אם אתה באמת רוצה להרגיש טוב, היית מפסיק לרצות להרגיש טוב. למה? כי כשאתה רוצה להרגיש טוב, זה גם לך להרגיש רע. אתה אומר, לא, זה אני רוצה להרגיש טוב, ולכן אני עכשיו רוצה את זה ואת זה. אתה תמיד על השניים. אתה בכל מקרה על השניים, וגם בטוב, גם הטוב בסוף צריך הרע. אני אשאל אותך יותר מזה, עזוב. האם תיאורטית יכול להיות שאתה בכלל רוצה להרגיש רע? אתה סתם מלבל את המוח שאתה רוצה להרגיש טוב? יכול להיות שאתה בכלל עובד עלינו עכשיו? מה? אני לא יכול להבין את זה. מישהו אחר רוצה בשבילי שאני... לא, שאני רוצה, תקשיב, אני עכשיו שואל אותו, תגיד לי, יכול להיות שהוא עובד עלינו? שהוא בכלל רוצה להרגיש רע, הוא סתם מבין את המוח, לא מבין, אני איזה. אתה שואל את הבעיה נראה נכון, אבל זה מה שתגיד לי, אני יכול להגיד לך. אם אני הבנתי אותך, הוא שאל אותך אם יש סיכוי יש? לא, עכשיו במה זה תלוי? אתה אומר, אבל אני לא חווה את זה. לא, אין סיכוי, מה? זה היה חווה אותי. רגע, אין סיכוי. אפילו אם יש לך מילימטר שלא יודע, אפילו אם יש לך מילימטר שלא יודע, שנייה. רגע. אמרת, אין סיכוי. אין סיכוי למה? אין סיכוי לזה שאני כרגע רוצה שיהיה לי רע. אוקיי, כשאתה אומר, אתה מבין את מה שאמרת עכשיו את המשפט הזה? אתה מבין? זאת אומרת, אם אתה מבין, זאת אומרת שיש אופציה כזאת. זאת אומרת, אין סיכוי שהאופציה הזאת שהיא האמיתית. עד כאן נכון? מה, אם אני מבין מה שאמרת? אתה אמרת, אין סיכוי שאני רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, שיש אופציה שתרצה להרגיש רע, זאת אומרת, אין סיכוי שזאת האופציה. אין סיכוי שזאת האמת. נכון? בסדר. מה בסדר? למה בסדר? אבל זה שקר. כל השקר הוא אופציה. זה האמת, זה השקר, אבל נכון שיש אופציה לשקר? כן. אז תראה, זה לא האמת, כי יש אופציה לשקר. זה לא מחויב, אמרתי. לא. אתה אל תוסיף. אני אומר לך מה שאני מבין. אני לא אמרתי לך שזה לא האמת. אני לא אמרתי את זה, אתה תדייק. בדרך כלל, בספר כתוב, אם אתה רוצה למצוא את האמת, מה אתה צריך לעשות? לנסות? לשקר. כתוב, אחרי שהגעת לאיזה מסקנה אמיתית, עכשיו תבדוק אם אפשר לשקר. אם אפשר לשקר, סימן שאולי אתה טועה והשקר נכון. עכשיו נראה עוד פעם. אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, האם יכול להיות שאתה רוצה להרגיש רע? אתה אומר, אין אפשרות. נכון, אין אפשרות. עכשיו אני שואל, שים לב גם לזה, האם אתה מבין מה אמרת? אתה מבין מה אמרת, בואו. כן, מבין. אם אתה מבין מה אמרת, זאת אומרת שבראש שלך יש אופציה כזאת. עכשיו, אם יש אופציה כזאת, אז לא יכול להיות שלא יכול להיות כזה דבר, כי יש אופציה כזאת. אופציה. האם יכול להיות שהשכל שלך כל כך עקום, כל כך זה, שאתה רוצה להרגיש רע, ואתה חושב שאתה רוצה להרגיש טוב, ואתה בטוח שאין אפשרות שאתה רוצה להרגיש רע? לא. רגע, תעצור! אתה מבין את מה שאמרת? לא, מה? לא יכול להיות שאני רוצה להרגיש רע. אתה מבין עכשיו את מה שאמרת? כן. אז זאת אומרת שיש אופציה כזאת. יש אופציה? מה זאת אומרת? אז תסביר מה זה יש אופציה כזאת, שאנחנו נבין אחד את השני? כשאתה אומר לי X לא יכול להיות, ואתה מבין את מה שאתה אומר, נכון. רגע, תסביר למה אתה עושה איך. תקשיב, כשאתה אומר על משהו שהוא לא יכול להיות, נכון. ואתה מבין את מה שאמרת, נכון. זאת אומרת שאתה יכול לדמיין את זה. אחרת לא יודע מבין מה אמרת בכלל. כן, נכון. יפה. אז אם אתה יכול לדמיין את זה, סורה שמבחינתך זה אופציה. אתה אומר, כי אין סיכוי שזה ככה זה. אבל יש אופציה כזאת, נכון? אני לא מבין, אני מבין מה ש... אני שומע... רגע, עד כאן, נכון? אבל אני לא מבין למה זה אופציה. לא, אני לא מבין למה זה אופציה. אני מבין שזה אופציה. אם אתה מסוגל לחשוב על זה, זה אופציה. זה אופציה שאני רוצה את זה?
לא, אני לא אמרתי שכרגע אתה רוצה את זה. זה מה שאתה רוצה לשתור. אבל יש גם אופציה שאין קיר. זה מה שאתה רוצה לשאול לך, יש אפשרות, זה הכל. אני אומר שכן, אלא, אבל... רגע, לא, אני... אני רוצה להגיד שכניקה... תעשה טובה לעצמך, אל תגיד מה אני רוצה להגיד. לעצמך תעשה טובה. לא אכפת, תגיד מה שאתה רוצה, אני מוכן להגיד. כן, בסדר, אז בואו... אני אומר לך, אני שואל לך אותם. לא, לא, אני גרב בזה, אני חושב שהוא רוצה, תעצור, תעצור. אני חושב שאני חושב. גם שאני חושב. אוקיי, על הפעם, כן. עוד פעם, שנייה. אופציה מחשבתית. עכשיו תסתכל. האם זה מחויב המציאות שכרגע תרצה להרגיש טוב, או שמבחינה תיאורטית יכלה להיות מציאות שתרצה להרגיש ברע? אתה הבנת מה הכוונה? דבנת מה שאלתי? כן. תסתכל. האם, אני לא שואל האם כרגע אתה רוצה להרגיש רע. אני שואל האם יש כרגע מציאות שבה אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? האם זה שאתה כרגע רוצה להרגיש טוב, האם מחויב שתהיה מציאות שאתה רוצה להרגיש בטוב? האם יכול להיות תיאורטית מציאות שאתה תרצה להרגיש ברע? תיאורטית, כן. יפה. עכשיו, האם אתה מחויב אצלך שאתה יודע שכרגע המציאות היא כך ולא אחרת? אבל לפני שנייה אמרת שזה שאתה רוצה להרגיש טוב, זאת רק אופציה, לא מבחינתך כרגע. זאת אומרת, יש מציאות שבה אני רוצה להרגיש טוב, ותיאורטית יכולה להיות מציאות שבה אני רוצה להרגיש רע. אבל האם אתה בטוח שכרגע המציאות היא שאתה רוצה להרגיש טוב? אולי כרגע המציאות היא שאתה רוצה להרגיש רע, ורק נדמה לך שאתה רוצה להרגיש טוב? זה קשקוש. לא, אז התשובה היא לא. מה, מה לא? לא, מה? לא יכול להיות, אני נאמן למה שאני חווה, לא למה שאולי... אתה נאמן לזה שאתה לא מרוכז, אני שאלתי, אני לא שאלתי מה אתה חווה. מה אתה? שאלתי, האם יכול להיות... לא, לא יכול להיות, התשובה היא... האם בחוויה שלך, אני שואל שאלה אחרת, האם בחוויה שלך אתה חווה... אתה, רגע, אני שואל לך שאלה. האם אתה חושב סלש חווה שמחויב המציאות... שמחויב שתהיה מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב, ושלא יכולה להיות מציאות שאתה רוצה להרגיש ברע? כרגע זה מה שאני חווה. לא, אתה לפעמים אמרת שלא. לא, שאלת אותי מה אני חווה. אני קודם שאלת אותי, האם יכול להיות? כן, זה לא חווה. כן, זה תרכז עליי. לא חווה את זה. יש מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב, נכון? כן. עכשיו, האם אתה מבין שיכולה להיות מציאות שלא תרצה להרגיש בה טוב? כן. יפה. האם אתה חושב שהמציאות חייבת להיות כזו שבה תרצה להרגיש טוב? המציאות הזאת, או בכלל המציאות הזאת? לא, בכלל, כן. לא, לא חייב להיות. לא, לא. לא חייב. כאילו, אתה שואל את השאלה פעמיים, אני לא מבין מה אתה עושה, אבל בסדר, פרגן. אתה תתרכז, בסדר, תתרכז. אז מה אמרת עכשיו? תסביר מה אמרת. אמרתי שאני כרגע חווה, שאני מחויב... לא, לא, על זה לא דיברנו, לא קדימה מה עכשיו, דיברנו נושא אחר. אמרנו, אני הבנתי שלא מחויב שהמציאות תהיה... שזה מחויב שאני ארצה להרגיש טוב. יכול להיות מציאות שאני ארגיש שאני רוצה רע. זה גם כן אפשרות. יש מציאות כזאת, יש אפשרות למציאות כזאת. ומה אתה חושב שהמציאות עכשיו? אני חושב שהמציאות עכשיו, אני מחויב להרגיש טוב. לא, אתה לא מחויב. נתראים שהמציאות עכשיו היא שיש לנו שתי אופציות. מה אמרנו? אמרנו שאתה מסכים שיש אופציה. שמציאות שבה אתה רוצה להרגיש טוב. אופציה שמציאות שבה אתה רוצה להרגיש רע. אתה אומר, אני כרגע במציאות שבה אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו אולי לא. אתה תקשיב, אני שואל שאלה. אני לא יודע, אני לא חכם כמוך. אני לא מבין מה אתה אומר. אני לא מבין מה שאתה מדבר. אתה אומר אולי לא, אני לא מבין מה אתה מדבר. זה מאוד דיפרנט. אולי לא, נו, מה אתה רוצה? שאני אענה לך? אני לא מבין מה אתה רוצה. אני לא יכול לענות לך. אתה מבין מה אני רואה? לא, תקשיב. יש, אני לא מבין מה שאלת. יש, אני לא יכול לענות לך. יש, כל תשובה שאני אענה לך לא תהיה נכונה. יש כל תשובה שאני אענה לך לא תספק אותך. 100%. אבל אתה מבין מה שאלתי, נכון? כן, אולי לא. אוקיי, אני מבין מה שאלת, כן. איך אתה יודע? אז אתה אומר, לא, אבל זה מה שאני מרגיש. נכון? איך אתה יודע שכרגע אתה רוצה להרגיש טוב? כי זה מה שאתה מרגיש. אבל האם אתה חושב שמה שאתה מרגיש מחויב שבאמת אובייקטיבית הוא ככה? או שאתה מבין שמה שאתה מרגיש זה רק סובייקטיבי שזה קרה? זאת השאלה כל הזמן, שאלתי מקודם, האם אתה מבין שיכול להיות מציאות אחרת? כן, אני מודה בראש, אני מבין שיכולה להיות מציאות אחרת, אתה פשוט שואל את זה בהרבה לבושים. אבל זאת השאלה אתה שואל כל הזמן. אם אתה היית זוכר, זה תמיד אותו שאלה. אבל לא... לא חידשת לנו שזה אותו שאלה, לא תסתכל. אני אומר כזה דבר.
אתה בטוח ב-X. ברגע שאתה בטוח ב-X, אתה גם יכול להיות שמח אם יש לך אותו, ואתה גם פגיע אם אין לך אותו. ובמקרה שלך אמרת שגם אתה בטוח שאתה רוצה את זה, ואתה גם בטוח שאין לך אותו. כן. אני אומר לך, כך תתבונן עמוק, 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 עמוק. תחפש בתוכך את המקום שלא מוכן להגיד שום דבר שהוא לא מוחלט באופן מוחלט. יש בתוכך מקום כזה. כנראה. לא כנראה, כי אם יש אופציה, יש מקום. אוקיי. אם יש לך את המקום שבו אתה, מה שאתה מרגיש, אתה חושב שזה מוחלט. או, זה דבר. למצוא את המקום הזה. אם יש בתוכך מקום. כן, זה למצוא את האלוהים. בסדר, אתה מסתכל, אם אתה כאילו אומר משהו שהוא לא שלם, שתקל עוד. אם כרגע, תראה, כרגע אתה מבחינתך אומר, מה שאני מרגיש זה ככה זה. אני מרגיש שאני רוצה להרגיש טוב, אז אני רוצה עכשיו להרגיש טוב. זאת המציאות שלי. אתה אומר, ברור, נכון? מה שאני חווה, אני חווה. כאילו, מה אתה רוצה להגיד? לא, לא אכפת לי שאתה חווה את זה. אכפת לי, האם אתה מוכן להכיר בכך שמה שאתה חווה הוא לא אובייקטיבי, אלא רק סובייקטיבי? החוויה שלי, החוויה שלי, אני לא מבין מה זה סובייקטיבי. מה שאתה חווה זה, כאילו, זה מה שאני חווה. מה זה אובייקטיבי סובייקטיבי? מה פתאום עכשיו באמת עוד מילים? מה אתה עושה? האם אתה מוכן להדיר סובייקטיבי או סובייקטיבי? מה שאני חווה, אני חווה. אתה לא מבין שברגע שאתה אומר שזה מה שאתה חווה, אתה בעצם אומר שאתה מבין אותי. כשאתה אומר, זה מה שאני חווה, מה אתה בעצם בא לומר? שתראה, זה מה שאני חווה. לא, ולכן, אז מה אם אתה חווה את זה? ולכן, ולכן מה? ולכן ככה זה. אז אולי זה שאתה חווה, זה לא אינדיקציה לכך שככה זה. תקשיב, תקשיב. מה שסובייקטיבי, תקשיב, אתה מבין מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בכלל מנסים להבין, אנחנו מנסים להבין את מנגנון החוויות שלך. מנסים להבין, שאתה אומר, אני חווה שזה ככה. בוא נבין מה עומד מאחורי זה. אתה אומר, אני חווה שאין לי. אני חווה שאין פה פיל. נכון? חווה, חווה. נכון. שאתה אומר, אני חווה... אני שואל לך, אתה רוצה להרגיש טוב? כן, איך אתה יודע? זה מה שאני חווה. עכשיו תגיד, הרי זה מה שאני חווה, ולכן... לכן, ולכן, זה מה שאני חווה? לא, אני שאלתי, תראה, אני שואל אותו, האם הוא, כאילו אתה, שואל אותו, או שואל אותה, האם הוא רוצה להרגיש כרגע טוב? היא יכולה לדעת מה אתה רוצה? היא לא. היא לא. רגע, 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 רגע. היא לא יודעת, נכון? עכשיו אנחנו רוצים, עכשיו אני רוצה שתפתור את ההתלבטות שלי ושלה. תראה, אנחנו מתלבטים האם אתה רוצה כרגע להרגיש טוב. או שאתה רוצה להרגיש רע. יכול להיות שהמציאות בראה אותך שאתה רוצה להרגיש רע, יכול להיות שאתה בראה אותך. אני עכשיו שואל אותה, מה לדעתך הוא רוצה? עכשיו, מה אתה אומר? עכשיו אנחנו מבררים איתך. מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. אנחנו אומרים לך, אתה מסוגל לשכנע אותנו שאתה רוצה להרגיש טוב? האם אנחנו יכולים להיות בטוחים